אני חושב שאין כל ערך לחלוקה היסטורית של זמן עתיק, ימי ביניים, עת חדשה, עת חדישה. והיסטוריון צריך לעסוק בזמן, בזמן, במושג של זמן. כשמסתכלים על ההתנהלות המדינית, אפילו הכלכלית במידה רבה, ודאי הפסיכולוגית, של בני אדם שחיו בתקופה נאמר של הפרעונים במצרים. האנשים אז והאנשים היום יש להם אותם תאוות, אותם אותה נטיות, אותה, אותם תככים, אותו רצון טוב, הכל עוד, אין, אין הרבה שינוי. ולכן כשמדובר על מה שאנחנו קוראים העת העתיקה והיום, זה, זה אותו דבר. העם הזה שלאט לאט מתפתח, זה לא... זה לא, אז מבחינה ביולוגית אנחנו טהורי גזע בערך כמו כל פודל רחוב תל אביבי. אנחנו תערובת כמו כל העמים, כמו כל העמים. אבל התרבות היא, המשכי, היא המשכית. אנחנו הרי עם שיצר ספרות אדירה. אדירה. שמשפיעה היום לא רק על המערב, זאת אומרת על אזורים של הדתות המונותאיסטיות, אלא יותר ויותר בעידן של גלובליזציה על כל, ה... כל העולם. והדבר וה... הזה בולט, בולט בצורה קיצונית הייתי אומר. כשמלמדים היום בארבע אוניברסיטאות ראשיות בסין, יהדות ושואה. כאשר אותו הדבר קורה ביפן, כאשר נפתחה מחלקה על הנושאים האלה באוניברסיטה של דקאר בסנגל, וזה תרבות של אגדות, אגדות שיש להן ודאי איזשהו מקור היסטורי, אבל זה אגדות, לא הייתה יציאת מצרים, באמת לא הייתה, לא היה דבר כזה. אבל מה זה חשוב? האגדה הפכה לעובדה, ועמים מס... מתחברים אל האגדה הזאת מעבדות לחירות. זה דבר אדיר. לא היה כיבוש הארץ. נו, אז מה? חומות יריחו לא נפלו. למה? כי יריחו הייתה עיר פרזות ולא היו בה חומות, מה לעשות. לו היינו רק הולכים לפי דרכי אדוני והיינו מקיימים את המצוות, אז כל זה לא היה קורה. בשעתו, זאת הייתה דרך יוצאת מן הכלל בשביל לקיים תרבות שתגיד, טוב, אבל יש לכם איזה אלוהים שלא עושה שום דבר, אתם כולם מרביצים לכם, כל המצרים והאשורים וכל אלה, כן? אז איזה מין אלוהים זה שמגן עליכם או לא מגן עליכם? ואז התשובה, לא, לא, לא. זה אלוהים גלובלי. אוניברסלי, יש לו יחס מיוחד לאמצ'יק הקטן הזה. ואם האמצ'יק הקטן הזה יעשה מה שהוא אומר, כלומר מה, מה שהכוהנים, הלוויים וכולי וכולי, מה שהם יגידו, אז הוא יעשה מה שאתם עושים שיעשה. למעשה האמצ'יק הקטן הזה הוא הרבה יותר חזק מכל הבבלים, האשורים והמצרים וכן הלאה. כי אם הוא יעשה מה שהוא צריך לעשות, אז האלוהים הגלובלי הזה... הוא יעשה סדר עם כל האויבים. וכל האויבים האלה, כל המצרים, בבלים, אשורים וכן הלאה, הם בסך הכל כלי בידי האלוהים כדי להעניש את העם שלו, שהוא היה צריך להתנהג אחרת. חוזר על זה בתקופה אחרי השואה הרבי מלובביץ'. מנחם מנדל שנירסון, כותב את זה בצורה מפורשת לגמרי. אז אצלו היטלר הוא כלי בידי האלוהים, במפורש. הוא אומר, זה לא אני המצאתי, זה כתוב בתנ״ך. נבוכדנצר הוא שליח האל, אז אם נבוכדנצר אז גם היטלר. מה שמשה ארנס וחבריו כותבים היום בעיתונות הישראלית זה בעצם חזרה לאותו, לאותו דפוס מפני חטאינו נכון, הם, הם יודעים הרי שמי שרצח את היהודים לא היו יהודים אלא גרמנים אבל מי באמת אשם? בן גוריון ווייז וכל אלה זה דפוס מסוכן ביותר כי אנחנו כבר לא נמצאים בתקופה של מצרים, בבלים, אשורים וכולי. אנחנו בתקופה אחרת. זה כבר לא עובד. מה קרה באמת? אז אני רק ארמוז כמה דברים. תראו, האם אפשר היה לדעת מראש שתפרוץ שואה? התשובה היא לא. האם מישהו חזה את זה מראש? אז מספרים לכם שז'בוטינסקי חזה את זה מראש. לא נכון, פשוט לא נכון. הוא חזה מראש אסון. לא רק הוא, ויצמן, בן גוריון, גרינבוים, כל אלה, אפשר למצוא את זה בכתבים שלהם, שיש סכנה נוראה. ויצמן דיבר על שישה מיליון פליטים אחרי המלחמה. אפשר היום לא לנבא, אבל להעריך הערכות. שהן יכולות לשמש בסיס לפעולה פוליטית. האם זה ייעשה? אני לא בטוח בכלל. יש רק התחייבות מוסרית של חוקר, או חוקרים, לעשות את המקסימום שהם יכולים. הספר הוא צוואה של אשתי, כי היא... גרמה לזה שאני אכתוב אותו. מי רוצה עוד ספר של שמאלן ציוני אתאיסט? באמת. מיותר לגמרי. לא, אה. כתוב. כתבתי. תודה.